וכשבאת לארץ, איך מצאת את המפלגה? אני מצאתי, אחרי 3 ימים בארץ, הייתי מדביק כבר פלקטים של המפלגה ב-51. איך מצאת אותה? אני הייתי בנהריה במעברה, ושם פגשתי חבר אחד עיראקי, שהוא היה חבר מפלגה, ישר למה, באותו יום שפגשתי אותו. כן, והייתי בסניף נהריה ככה איזה 3 חודשים. ואחר כך עברנו לנחלת יהודה, מעברה על יד ראשון. תגיד, ואיזה רגעים ככה, אתה חבר מפלגה, אז כמה זה? זה כמעט 70 שנה בערך. נכון. וכשאתה מסתכל על ה-70 שנה האלה אחורה, איזה רגעים היו ככה מרגשים, חשובים במיוחד, 65, 67, 76, מה, ספר לי על איזה רגע, 2, 3? אני אגיד לך, לא. זה היו שנות ה-50, בזמן שהתקפה על המפלגה, בזמן המשפטים שהיו בברית המועצות ובצ'כיה. המפלגה הייתה כמעט, היו... יכולים להציע אותה מחוץ לחוק, וזה בדיוק בשנת 56 הייתה התקפה ישראלית והאנגלית וצרפתית על תעלת סואץ, חשבו להציע את המפלגה מחוץ לחוק, וגם קיבלנו הודעות מהמפלגה שאנחנו צריכים לשים לב לזה ולזהר. ומה עשיתם? אז 56 זה היה הרגע, אתה... רגע, כן, אנחנו כמעט נאספנו לא במעדוני המפלגה בחוץ, נאספנו באותו ערב, 29 לאוקטובר 1956. בשביל שהמשטרה לא תעצור אתכם, בשביל להקשות על השבת. אנחנו קיבלנו הודעה מהמפלגה שיש לזהר, הם דנים בזה שיוציאו את המפלגה מחוץ לחוק. מה אתה חושב על, למשל ב-65, היה את הפילוג במפלגה? כן. איפה אתה היית בזמן הפילוג? אנחנו נלחמנו נגד הקבוצה הזאת של משה שניה מיקונס, ואני הצטרפתי למפלגה שקראו לזה אחר כך רקח. כן. אנחנו עמדנו, תמכנו במאיר וינר, ותמכנו בצד הזה, הצד העממי הזה של המפלגה, ולא הצד הלאומני של מיקונס ושניהם.